יש משהו מיוחד במעמד הר סיני שהוא מאפשר לקבל את התורה. כולנו יודעים שההכנה למתן תורה הייתה להיות עם ישראל כאיש אחד בלב אחד. זה דבר שנשמע לנו דמיוני. איך אנחנו יכולים להיות באמת כאיש אחד בלב אחד? הרי יש כל כך הרבה חלקים בעם ישראל, לימין, שמאל, וכולי, דתיים, חילונים. אבל אחד המקומות המופלאים שבהם זה מתקיים, זה בצבא או בשעת מלחמה, פתאום הכוח הפנימי שבתוכנו, שיודע איך להתחבר, פועל. פתאום כולם אוהבים, עוזרים, יותר מזה, מוכנים לסכן את החיים שלהם אחד לשני. מוכנים להיות... שלהם הכי יקר, כן? וזה כל חייל. כל חייל שיוצא למלחמה, הוא מגלה את האיש אחד בלב אחד. כל חייל שעובר את הגבול, כל חייל שהוא יוצא למעצרים, כל חייל שנמצא בצבא, נמצא במקום שיש בו יותר סיכון. הוא אומר, למען מי אני עושה את זה? למען עצמי? למען עם ישראל. זה בונה בנו את הקומה של כאיש אחד בלב אחד. ומהקומה הזאת נזכה למתן תורה. אני אומר נזכה, כי חכמנו אמרו שכמו שהיה מתן תורה בסיני, עתיד הקדוש ברוך הוא להתגלות עלינו בציון. כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. השירות שלכם בצבא, האחדות שאתם מגלמים באישיות שלכם, היא בונה את הקומה השנייה של כי מציון תצא תורה, היא רצון במהרה בימינו אמן.